ממשלת ישראל הורתה לצה"ל להתחיל במלחמת מנע. ממש ברגעים אלה, האויבים שלו מתכוננים לתקוף אותנו. אבל אנחנו לא ניתן להם את הצ'אנס. שלום לכולם. אני רן נשר, מפקד הטייסת שלכם. המטרה, הפצצת כלות התעופה של צבאות ערב. איזה מהם? כולם, בו זמנית. אנחנו כבר 3 שבועות בלי אימונים מסודרים. הטייסת הזאת עדיין לא מוכנה. הטייסת או אתה? האף שלך בעננים. אתה מוזמן לעלות לאוויר. להוריד לי אותו. 2, 1, אתם מתחת לקרבות בטיחות, תפסו מיד. 1, תאפשר. 2, תאפשר. אתם כל כך דומים. אני חושב שאני והוא דומים. כל כך משנה לך מה אני חושבת עליך? יש מלחמה בפתח. הטייסת הזאת לא תהיה על הקרקע כשיגיע הרגע. האנשים האלה חשובים לי, לי אכפת מהם. הבעיה היא לא בזווית הגישה שלך, היא בגישה שלך. גורמים מדיניים העלו חשש באשר לגורלה של מדינת ישראל הנלחמת על קיומה. אבי, תענה לי! רוצה להתקדם, תוכיח לי שאתה הבחירה הנכונה. תזכרו, אנחנו טסים ביחד, נלחמים ביחד, חוזרים ביחד!